הולכת לגזור את השיער. בוא נכין רוגע לך. למה? לא, אני שברתי את זה. וואו, לא ציפיתי. שתיקה שווה זהב. בוקר טוב נשמות, מה ניש ניש? אני עכשיו סיימתי לחפוף. קראתי בגוגל שזה מאוד חשוב לגזור קצוות פעם בשלושה ארבעה חודשים כזה. אין לי קצוות מפוצלים, אבל אני כן מרגישה שאני רוצה קצת לגזור, לא יותר מדי. וגם כי הבנתי שזה יותר בריא לשיער, ככה זה יצמח גם יותר טוב. אגב, אני לא יודעת אם שמתם לב, אבל השיער שלי ממש ארך מאז הפעם האחרונה שגזרתי אותו. גם הפוני, אתם זוכרים איזה קצר הוא היה? הוא היה פה נראה לי, ועכשיו הוא בערך פה. תכלס, אני שוקלת כבר הרבה זמן לעשות שוב קרה. אני לא יודעת אם כדאי לי, כאילו בקיץ זה הכי כיף שהשיער לא גורם לעורף ככה להזיע. ומה אתם אומרים? לחזור לקרה? אני מקווה שאני עושה את זה שווה מאחורה. יאללה, אני הולכת לגזור את השיער! זהו, כל זה. ביי ביי שיער. וופה, אוי, לא ישר. כמובן שזה לא יהיה ישר. אופה, לך. וואלה, זה ממש בקטנה. וצד שני. יאללה, תגזרי כבר. אופה. זה היה חלק יחסית. וואלה, נראה לי יצא לי אותו דבר. אש על הגולש. ניפגש מחר בשש. יש. סתם. ליטרלי יש כאן כלום שיער, מיכל. סיימתי. אז ככה השיער שלי נראה עכשיו. וקבלו את הפוני. הוא עדיין מכוער, אבל קבלו, הוא עד לפה. צד שני, עד לפה. איך זה נראה? מה אנחנו חושבים על זה? תקשיבו, לי יש לאחרונה חשק עז לרוגע לך. בוא נכין רוגע לך, מבשלים ממיכל, וואו! אז אני הולכת להשתמש במתכון של ניקי בי, שנראה סופר מגרה. אז אלו כל הכלים והמצרכים שאנחנו נצטרך. כלי מדידה, קערה, מנפה, שתי ביצים, שמן, שמרים יבשים, קמח לבן, מים, סוכר, מלח, איזשהו ממרח שוקולד שאתם אוהבים, זה לא משנה אם זה נוטלה, שחר, אנה ערף, מה שבא לכם. חשבתי להוסיף גם אופציונלי, אתם לא חייבים, ככה בפנים אצבעות שוקולד, זה יכול להיות מעניין, מאוד כזה שוקולדי. השלב הראשון זה להוסיף את הקמח שלנו, אז אני צריכה 500 גרם של קמח, שזה בעצם 3.5 כוסות, פלוס כף נוספת של קמח. אני תוך כדי גם אסנן את זה. שלג, איזה כיף. טוב, זהו. עכשיו להוסיף 11 גרם של שמרים יבשים. זה בעצם יוצא לנו כף אחת של שמרים יבשים. ככה. אגב, אתם יכולים גם להשתמש ב-25 גרם של שמרים טריים, שזה בעצם יוצא חצי שקית. אתם לא חייבים שמרים יבשים. Thank you next! השלב הבא, 60 גרם של סוכר, שזה יוצא 3 כפות של סוכר. אני לא אעשה את זה כזה שטוח, כי אני אוהבת סוכר. 2, 3. והשלב הבא זה כפית אחת של מלח. וואלה, עכשיו שימו לב, צריך להוסיף את הביצה אבל רק את החלמון, שלמי שלא יודע, החלמון זה הצהוב והלבן, זה נשבר! לא! אני לא יכולה להשתמש בזה. אוף! בוא ננסה עוד ביצה. פליז, לא להישבר לי. קיצר, החלבון זה הלבן, זה השקוף, ואותו אני רוצה לשים בתוך הכוס, כי אני לא הולכת להשתמש בו. הנה, הצלחתי, אומייגאד, אומייגאד. יאה, לא שברתי את הצהוב. אנחנו מוסיפים לבצק שלנו. עכשיו שאני חושבת על זה, ככה או ככה, אני צריכה לשקשק ביצה בשביל השלב הסופי. כי אחרי זה אני כזה מורחת את זה מעל. השלב הבא זה 120 מיל של שמן, שזה בעצם חצי כוס, כמו שאתם רואים. בוא נשפוך עד הסוף. יאלוש, מושלם. השלב הבא זה 210 מיל של מים. אז יש לי כאן כוס מדידה של 240 מיל. אין לי של... השיער שלי נכנס לבפנים! עכשיו השיער שלי מלא בשמן. אז בעצם, בגלל שיש פה 240, אז רשום שצריך כוס פחות קצת.
קצת פחות מרבע. אז יש לי כאן את המים הפושרים שלי, אני אוסיף את זה כמעט עד הסוף, 210 זה בערך, השארתי ככה בקטנה מקום, בוא נוסיף את זה. אז עכשיו אני מעבירה את הדבר המרנין חושים הזה למיקסר שלנו ומוסיפה את הבבלישה. צריך לאבד את זה במיקסר למשך בערך 10 דקות למהירות בינונית נמוכה. מפעילה. נראה לי אני אתן לזה קצת פוש מהצד ככה שכל החומר יתפס. זה סיים. אני מקווה שזה בסדר. יכול להיות שלא עשיתי איזה טוב, לא יודעת, מוזר. פעם קודמת יצא לי בצק. הפעם זה יצא לי קצת כמו חול. לא, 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 לא. אני מוסיפה עוד מים. נאבד את זה עוד איזה 5 דקות. אני אוסיף עוד קצת מים תוך כדי. זה פשוט נראה לי יצא טיפה יבש. אולי אני לא צריכה לעשות את זה? לא יודעת, לא יותר מדי. עכשיו זה נראה קצת יותר בסדר. נראה לי שיצא לי כאן אחלוש של עיגול, והבצק גם לא דביק, שזה מעולה. העיגול לא יצא שיא היופי, אבל לא נורא, כי עכשיו אנחנו הולכים להטפיח אותו, ווופ! למשך שעה, שעתיים. ככה זה נראה לפני, ועוד מעט ניפגש באחרי, אני אחסה את זה, ונשים את זה במקום חמים. תכלס המטבח מספיק חם, אני אשים את זה כאן. אני מזיעה כמו לא יודעת מה. 2 hours later. אוקיי, עברו שעתיים, בואו נראה כמה זה תפה. אני לא בטוחה שזה כל כך הצליח לי. אולי אם תעבירו את הסרטון קצת לאחור, תוכלו לראות אם זה תפח או לא. לא, האמת אולי זה כן טיפה הכפיל את הנפח, לא בטוחה. מה שכן, זה קצת יבש. השלב הבא, אני צריכה בעצם לחלק את הבצק לשלושה חלקים. אולי אני אשתמש בסכין. ככה אני אחצה את זה קצת יותר יפה. אופה, יפה. וואו, נראה לי אפילו החלקים יצאו שווים. ועכשיו אני לוקחת כל חלק ומרדדת אותו למלבן לשם שינוי, משום שהבצק הוא קצת יותר יבש כזה. אתם רואים, הוא לא משאיר לי סימנים ולא כלום, אז לא צריך לשים קמח על המשטח כי זה לא הולך להידבק לי. אני אקח מערוך, זה מזכיר לי את הימים של השיעור יצירה בגן שהיינו משתמשים במערוך וככה היינו עושים לפלסטלינה, שזה יהיה דק, אבל לא מדי דק. עכשיו אני אקח את הממרח שוקולד, ואני אמרח אותו על הכל. רגע, לפני כן. אין לי סכין מיוחדת לזה, אז אני אאלץ להשתמש בזה. נעשה ככה. הופה. וואלה, נחתך סבבה. כמובן אני גם אשתמש בעודפים. גם מזה אני אעשה רוגלח. ועכשיו אני מורחת על המלבן שלנו את השוקולד. וואי, איזה נוזלי זה. נעשה שכבה דקה של שוקולד, לא עבה מדי. כמובן אתם לא חייבים לעשות את זה חלבי, אתם יכולים גם לעשות את זה פרווה. השלב הבא, אני לוקחת צד אחד, מניחה על הצד השני ככה, בגלל זה היינו צריכים לעשות את השכבת שוקולד דקה. וואי וואי, נראה לי עדיין עשיתי אותה עבה לא טוב. אני שוב מרדדת בעדינות שלא יצא לי טונה של שוקולד. אומייגאד, יוצא לי טונה של שוקולד. זה לא מה שרציתי. או, וואו, וואו, כמה שוקולד יוצא. בשני אני אלמד. איזה מלוכלך יצא, זה לא אמור לצאת ככה. בכלל לא, זה אמור לצאת יותר אסתטי. נו באמת, למה? למה? זה החלק שאני צריכה לעשות צורות של משולשים. חבל שאין לי את הגלגלת הזאת, הסכין העגולה הזאת שחותכת, כי אז זה יכל לצאת הרבה יותר יפה. אתם מכירים את הסכין הזאת של הפיצה? לא נורא, עדיין הצלחתי. ועכשיו אני לוקחת את האצבעות שוקולד. אוי, לא, זה נזל לי. הכל נמס לי בגלל החום. למה השארתי את זה בחוץ? סתומה, סתומה. אני מכניסה בחזרה למקפיא. אוף, איזה באסה. זה פשוט נוזל. יש לי רעיון. אני אמחוץ את זה, ואז זה יצא החוצה.
או, מהמם, מדהים. טוב, יותר מדי שוקולד, לא בא לי להגזים. נעשה כרגע רק על אחד. שמתי את זה פה בקצה, ואני לוקחת את הבסיס של המשולש פיצה, ואני מגלגלת את זה עד לקצה. ככה, מושלם. זה פשוט נראה מזעזע. וואי, יצא לי על הפנים. אני מקווה לפחות שזה יהיה טעים. ושוב, אני מגלגלת. או, זה יצא קטני חמודי. תכלס, זה לא משנה איך זה נראה. מה שהכי חשוב זה אם זה באמת טעים. הכל בסדר, טודו בום. זה נראה ממש טוב. עכשיו אני אעשה את השאריות המקסימות שלנו. כמובן שאני לא אשכח לשים את זה על התבנית אפייה. ואני אוסיף גם נייר אפייה. אני סיימתי, בעיקרון אני עכשיו צריכה להדפיח את זה לעוד 15 דקות. אני חושבת שאני אוותר על החלק הזה, ועברנו לחלק שהוא דווקא מאוד קל, שזה לקחת את הביצה השנייה, אתם זוכרים ששברתי ושקשקתי. אז עכשיו אני לוקחת את המברשת שלי, ומתחילה להבריש על כל רוגלח את הביצה, ממש על כל הדפנות. וזהו. ועכשיו אני מכניסה את זה לתנור ל-180 מעלות למשך 15 דקות. זהו, רק נשאר לנו לחכות. עד שבעצם הם מזהיבים ומשכימים ככה יפה. לא, אני שברתי את זה. הקשית האהובה עליי. מזכוכית. שהיה עליה את הפרח הסגול הזה. שתבינו שכל הקשיות מהזכוכית בסוף נשברו לי. שאני חלילה לא אחתך, אימאלה. נשאר לי רק מירוסטה. בזמן שזה נאפה, אני אכין את הסירופ שנשפוך מעל הרוגלחים. בשביל זה אני צריכה מחבת, כוס מים אחת. ואני אדליק את הגז. אני אשפוך את המים. הופה. ואני אקח את אותה כוס, ואני אוסיף לבפנים חצי כוס של סוכר. נראה לי זה כל מה שנשאר. אחרי שהמים לגמרי התחממו, אתם רואים, יש כבר עדים. אז אני אוסיף את החצי כוס סוכר. בעצם אני עושה כאן מי סוכר, כמו שאתם מוסיפים לקפה הקר שלכם. אני פעם לא ידעתי שכשמבקשים סוכר לקפה קר, זה בעצם עשוי ממים וסוכר לבן. באיזה גיל גיליתם את זה? וואי, זה מוכן ממש מהר. תסתכלו, יש כבר בועות כאלה קטנות. בינתיים אני אתן לזה כאן לשבת להתקרר. זה מוכן! אומייגאד! וואו! יצא טוב! ריח כזה של נוטלה. כאילו הוצאתי את זה עכשיו מאיזה מאפייה. עכשיו אני אקח את המי סוכר שלי, ואני אבריש את הרוגלחים עם המי סוכר, שיהיה מבריק ומתקתק עוד יותר, כאילו לא חסר לזה כבר מתוק במלא. זה נראה ממש כזה גלוסי. וזהו. ניקיטה, רוצה לבוא לראות מה הכנתי? ריח מדהים. וואו! וואו, לא ציפיתי. זה נראה טוב. נכון. זה נראה מטורף. זה עם קינמון? לא, זה עם נוטלה. מגניב. שוקולד. כבר אפשר לאכול או שזה עדיין חם רותח? תיגע בזה? נראה לי שחם רותח, לא? כן, ממש. נחכה. היית צריכה לקרוא לי יותר מאוחר. סורי. לא בטוחה שזה מוכן. נבדוק את זה עם הקיסם עכשיו. חליף שכן. כן. כן? כן. וואלה, חשבתי שלא. מבחן הטעימה. אני מוכן לטעום. לחיים. לחיים. לקחנו את הכי יפים. אני בטוח לקחתי את הכי יפה. מה? לקחתי את הכי יפה. הכי יפה. הכי יפה. טעים, מאוד אגב טעים. טעים, טעים. הבצק... לא בדיוק כמו של רוגלח, כן. אבל טעים. השוקולד ממש טעים. ככה זה נראה מבפנים. שוקולדי, אבל לא בטירוף. מתקתק, אבל לא מדי. הם אולי עושים אותו פשוט יותר דק. שלי היה יותר רבה משלהם. כמה אתה מדרג את זה מ-1 עד 10? מ-1 עד 10? 10. אני מדרג את זה 8.
זה אם אנחנו שופטים את זה כרוגלח. אבל אם אנחנו שופטים את זה כמאפה כלשהו? כמאפה כלשהו זה 10. אנחנו טועים באיזה מהם שמתי את העץ בשוקולד, ממש חפש את המטמון. נראה לנו אולי בזה, כי מבצבץ כאן שוקולד, תן ביס. נראה. לא חושב. מצאנו, לא מצאנו. וואי, אני מרגיש מרוץ המיליון. למה? נחפש בפנים משהו... שהיה לנו את המשימה עם הפחזנית הזאת. לחפש ריבה בתוך סוג של סופגניה כזאת. אז חפש את השוקולד. אני עכשיו יוצאת להיפגש עם חברות. קודם אני אעשה שימי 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 סוואללה. אני הגעתי, השעה עכשיו עוד מעט 8 בערב. כמו תמיד, אוהבת להקדים. יעלוש. זה מצחיק אותי תמיד להגיד יעלוש, כי לאחותי קוראים יעל, אז כאילו... בפלאפון אני קוראת לה יעלוש. לא יוצאת בכינוי. מה? אני... יעלולה, אני אקרא לך יעלולה. ככה נשנה קצת. קורליני ואורטליני. יא, תרי את הלק. אני חייבת לעשות מילואים. איזה יפה. תרי גם את הלק. דיוק, אני גם. וואו, מהמם, אהבתי. הן הזמינו ארנצ'יני. אני ואורטל הזמנו את אותה פיצה, רק שהיא בלי זיתים, ואני עם זיתים, זיתי קלמטה, וכמובן פפסי מקס. היום בבלוג הייתי צריכה את הדבר הזה, את החותך פיצה הזה. בואו נחתוך את זה. בצעבון. תדרגי לנו. וואי, ממש טעים. נכון, אני גם אהבתי אותה. אורטל מבינה עניין, היא המליצה לי. מתגנתת בפה. הוא פלח! בתיאבון יקירות. מבחן הטעימה. נחמד. זה פשוט מה זה? גלידה עם שוקולד? אני פחותי. יואו. לכלכתי את הארנק. זה מתאים לי ללכלך דברים. מאיפה הסט? סטודיו פאשה. וואי, נדיר. אז רגע, אני סיפור מאחורי זה. מה הסיפור? רציתי לבוא עם זה לגרדואשן שלי. לסיום תואר. ובסוף הוא לא קרה. הוא התבטל בדקה ה-90. ביום עצמו קיבלתי הודעה שבגלל מה שהיה כאילו השבוע עם מג'ד אל שמס וכל האי בטיחות הזאת. נכון, אז ביטלו לך, הייתי צריכה להגיע. לתאריך. כולנו היינו צריכות להגיע. ואין תאריך עדיין, אין תאריך. די. בתאריך הבא אנחנו נבוא. תזמיני אותנו, נגיע. זה יקרה, זה יקרה. אמן בעזרת השם. איזה לוק, תבואי ככה בזה, בטקס הבא. את רוצה לספר על השמלה שלך? מבולגריה. זה השם שלי, זה הלוק שלי. אנחנו עכשיו בסופר פארם, ויש כאן בשמים של בנות ווינקס. הנה, סטלה, בלום, מי זאת? פלורה, אהבת חיה, יומייגאד, ומה זה? כל הבנות? מי הכי אהובה עלייך מבנות ווינקס? נכון, אין על פלורה. אני הכי לא אוהבת את בלום. תביא להריח את בלום? לא. יש כאן את אמה צ'מברליין, מי שצופה בה ביוטיוב, היא יוטיוברית אמריקאית. יואו, היא אשכרה הפרזנטורית של אנקום, אימא לזה מטורף. הנה, יש כאן מלא תמונות שלה, מה את אומרת? בקרובת. ממש, בחלומות שלי, בקרובת. למה? יהיה כאן מלא פוסטרים של פופסטאר, כן, עם המשקפיים שלך, יואו, אייקוני. לאמה, החמודה שלידינו, יש פודקאסט שאני מכורה אליו. בדיוק אמרתי ליעל, איזה קטע? היא לא יודעת שיש לה מלא פוסטרים בסופר פארם בישראל. מה הקשר? כן, והיא אף פעם לא הביעה את העמדה שלה, אז אנחנו לא יודעים אם היא נגדנו או בעדינו. טוב, בכל מקרה היא פה. אולי היא בעדינו? בגלל זה היא שותקת. איך אומרים? שתיקה שווה זהב. אמוש, בעדינו, אה? בואי אלינו. בואי לישראל.